אני יעל רויכמן, אני שייכת למחלקה של כימיה פיזיקלית בבית הספר לכימיה. אנחנו בעצם מתמחים בלכידה אופטית, שולחים קרני לייזר מאוד מפוקסות וחזקות, לוכדים חלקיקים ומזיזים אותם במרחב, על ידי זה שאנחנו מזיזים את קרן הלייזר עצמה. כל זה אנחנו עושים בתוך מיקרוסקופ, ואנחנו משתמשים בזה כדי לשלוט ולחקור את הדינמיקה של החלקיקים האלו שאנחנו לוכדים אותם. אז אני לא גדלתי מתוך מחשבה שאני אהיה מדענית יום אחד, ואני זוכרת את הפעם הראשונה שראיתי מולקולה גדולה מתגבשת בתוך המיקרוסקופ, וזה היה מקסים בעיניי. עיקר המחקר שלי עוסק במיקרוסקופיה, כי אם אתה רואה, אתה מאמין. הקריירה האקדמית שלי הייתה מאוד לא מסודרת. אני התחלתי בהנדסת חומרים ופיזיקה, אחר כך עברתי להנדסת חומרים, משם עברתי לפיזיקה תיאורטית, ואז הלכתי לעשות פיזיקה ניסיונית, ועכשיו אני פה בכימיה. וכל פעם שהצלחתי לעשות משהו מאוד חדש ומאוד שונה, רמת הסיפוק שהרגשתי הביא אותי למצב שאני פשוט נהנית ממה שאני עושה. ואני חושבת שאם אנשים נהנים מלאתגר את עצמם וללמוד דברים חדשים, אז הסיפוק שיהיה להם ממה שהם עושים הוא פשוט יהיה פנטסטי, וזה הבסיס אולי של מדענים במחקר. הסיבה שבחרתי לבוא לבית ספר לכימיה במילה אחת זה הון אנושי. והאווירה החברית ששוררת פה והיכולת לתקשר ולבנות פה משהו שהוא חדש ואינטרדיסציפלינרי ופורץ גבולות, פשוט הסיבה שאני כאן.